ברכי נפשי את אדוני. אדוני אלוהי, גדלת מאוד, עוד והדר לבשת. ותאור כסלמה נוטש המים כיריעה, המקרב המים על יותיו, השם אבים רחובו, המהלך על כנפי רוח, עושה מלאכיו רוחות, משרתיו אש לוהט, יסד ארץ אל מכוניה, בל תמות עולם ועד, תהום כלבוש כיסיתו, על הרים יעמדו מים, מן גערתך ינוסון, מן כל רעמך יחפזון, יעלו הרים, ירטוב גאות, אל מקום זה יסדת להם, גבול שמת, בל יעבורון, בל ישובון לחסות הארץ, המשלח מעיינים בנחלים, בין הרים יהלכון, ישקו כל חייתו שדי, ישברו פרעים צמאם, עליהם עוף השמיים ישכון, מבין הפעים יתנו קול, משקי הרים מעליותיו, מפרי מעשיך תסבע הארץ, מצמיח חציר לבאמה ועשב לעבודת האדם, להוציא לחם מן הארץ ויין. ישמח לבב אנוש להצהיל פנים משמן ולחם, לבב אנוש יסעד. יסבעו עצי אדוני, ארזי לבנון אשר נטע, אשר שם ציפורים יקננו, חסידה ברושים ביתה, הרים הגבוהים ליעלים, סלעים מחסה לשפנים, עשה ירח למועדים, שמש ידע מבואו. תשת חושך ויהי לילה, בו תרמוס כל חייתו יער. הכפירים שואגים לטרף, ולבקש מאל אוכלם. תזרח השמש יאספון, ואל מעונותם ירבצון. יצא אדם לפועלו, ולעבודתו עדי ערב. מה רבו מעשיך, אדוני? כולם בחוכמה עשית. מלאה הארץ קניינך. זה הים גדול, רוחב ידיים, שם רמס ואין מספר, חיות קטנות עם גדולות, שם אוניות יעלכון, לוויתן זה יצרת לשחק בו. כולם אליך יסברון, לתת אוכלם בעיתו. תיתן להם ילקוטון, תפתח ידך יסבעון טוב. תסתיר פניך יבהלון, תוסף רוחם יגבעון, ואל אפרם ישובון. תשלח רוחך יבראון, ותחדש פני אדמה. יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו. המביט לארץ ותרעד, ייגע בהרים ויאשן. אשירה לאדוני בחיי, הזמרה לאלוהי בעודי, יערב עליו שיחי, אנוכי אשמח באדוני. איתם וחטאים מן הארץ, ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את אדוני, הללויה.